אז אנחנו מתחילים לדבר בעצם על משטרת ישראל, שבסופו של דבר, תראו, אין לנו משטרה אחרת. וכל החוכמולוגים שכל הזמן באים ואומרים שהמשטרה הזאת היא משטרה גרועה, אז יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. בשורה התחתונה, אין לנו משטרה אחרת. שמשהו קורה רע, אנחנו מתקשרים לפני לאמא ולפני שאנחנו מתקשרים לאבא, אנחנו מתקשרים למשטרה. אם יש איזה אירוע אלים כלפינו, שודדים אותנו, גונבים לנו, אנחנו מתקשרים למשטרה. למוקד 100 של המשטרה, אין לנו משטרה אחרת, ולכן הדיון פה זה לנסות לראות האם יש דרך להפוך את המשטרה לטובה יותר, שאלה הראשונה, והאם יש פער בין איך שהמשטרה תופסת את עצמה, לבין איך שהציבור תופס אותה, בין היתר באמצעותנו, כלי התקשורת. איפה יוסי אלי? הלך? ואני רוצה לפתוח איתך, המפכ"ל לשעבר משה קרדי. תראה, שמעת את הדברים של השר. קודם כל, אתה חושב שהוא יכריז על מפכ"ל חדש? יש לו בכלל אפשרות לעשות את זה? אין לו אפשרות, אין לו סיכוי. הוא שים לב שהוא גם אמר לך דברים שסתרו אחד את השני. תוך כדי זה שהוא אמר לך שהוא התייעץ עם המשפטים המשפטיים, בשאלה אחרת הוא אמר לך, אנחנו כבר בתוך מערכת בחירות. אז זה לא הולך אחד בשני, כי ברשום שאתה בתוך מערכת בחירות, אתה לא יכול לקבל החלטות בעלת קונוטציה פוליטית. עכשיו, ברגע שכנסת מתפזרת ויש ממשלת מעבר, ממשלת מעבר בעיקרון לא יכולה לקבל החלטות ברגע, על רקע משמעותי. יש פסיקת בגץ בעניין הזה דרך אגב, וגם אם זה חוקי, זה לא סביר ששר ימנה לשר הבא את המפכ"ל שלו כשזה רק עוד 5 חודשים. תבצע פה דרך אגב שאלה משפטית מאוד מעניינת, כי המפכ"ל מסיים את כהונתו בראשון למאי. וכדי להאריך את כהונתו, צריך החלטת ממשלה שלא קיימת. קיימת למעשה, אין דבר כזה שאין ממשלה, אבל... רק בעיתות חירום הוא... ומכיוון, לא, לא, ומכיוון שים לב, הבחירות מתקיימות ב-17 למרץ, וסביר להניח שיקח שבועיים עד שיגמרו לספור את קולות החיילים והימאים, ובראשון לאפריל יכריזו על באופן רשמי לכנסת, נותנים לראש הממשלה עוד פעמיים 21 יום להקים ממשלה, זאת אומרת, אנחנו כבר הגענו, עברנו את המועד שבו המפכ"ל סיים את תפקידו, ועדיין אין לנו ממשלה או שר כדי שיכריז על המפכ"ל הבא. זאת סוגיה שאפשר לפתור אותה, לדעתי, מבחינה משפטית. כן, לא מקובל, אבל יכול להיות שהוא יהיה ממלא מקום. לדעתי גם במסיבות האלה יוכלו לתת לממשלה לקבל את ההחלטה על הערכה. אבל נראה לי די בעייתי לתת לשר שמכריז שהוא במערכת בחירות להחליט מי המפכ"ל הבא, בטח שכנראה הוא גם לא יהיה הבוס שלו. אז גם היה ממש לא בעייתי. אז כן, אז נראה לי שזה לא יעבור גם את בגץ. טובוביץ', רק מיקרופון אם אתה רוצה להגיד משהו. נראה לי שזה גם לא יעבור את בגץ. אז טוב, אז זה אלה שאלה. אבל בסדר, אני מבין שדנינו נהנה בשנה האחרונה, אז ייתנו לו עוד הערכה עכשיו, זה בסדר. אני ממש לא בטוח שהוא נהנה בשנה האחרונה. אנחנו נעשה פתיחה קצרה ככה, כל אחד יגיד כמה משפטים, ואחר כך נפתח את זה גם לשאלות. מנחם רובינשטיין, אתה לא כל כך אוהב את המשטרה. זה לא עניין שאני אוהב אותה או לא אוהב אותה. יש לי שום ציפיות מהגוף הזה. ובעת האחרונה, ולא רק בעת האחרונה, הציפיות הולכות ונמוגות. הגוף הזה הוא גוף לא טוב. פרט. תראו, בוא קודם כל נתנצל בפני אנשים מסוימים במשטרה שעושים את העבודה שלהם נאמנה, ויחידה או שניים שמשתדלות לעשות את העבודה שלהם יותר מאשר נאמנה. אני בא מהשטח מזווית מאוד מיוחדת. אני לא רץ אחרי גנבים, אבל אני מייצג גנבים. לפעמים אני מייצג גם שוטרים וקציני משטרה. והתפקיד שלי מאפשר לי לקבל מידע שוטף על מה שקורה. אני רואה את המשטרה מזווית שלישית. אני רואה את העבודה שלה לפעמים בשטח באמצעות התיקים שאני מקבל. אני קורא את שגיאות הכתיב של השוטרים שכותבים את שגיאות כתיב איומות. כולל שגיאות תחביריות. אני רואה משטרה עם איכות כוח אדם לא גבוהה. אני מכיר את המדינה ואני אומר לכם באחריות מלאה, יש אזורים שהמשטרה לא נכנסת לשם. היא לא נכנסת בניידת סיור, תיקחו את חורה הדרומית, תיקחו כל מיני, את אום אל-פחם באזורים מסוימים. אני מכיר, אני הייתי שם, אני הייתי בתיקים שם, עשיתי שחזורים. יצאתי עם כוחות הבטחה לשם המתוגברים. המשטרה לא מגיעה לכל מקום והיא לא אוכפת את עצמה בכל מקום. זו משטרה שאכולה במלחמת קצינים, בגילדות,
בנגועה, במקרים מסוימים גם בחוסר יושר, יש בה חפרפרות רקובות שמוציאות מידע שמגיע למשטרה החוצה לגורמי פשיעה, ואני חותם על מקומות כמו אשדוד, אני חותם על מקומות אחרים, שאני יודע איזה מתיקים שאני מקבל, שמגיע מידע לרכז מודיעין, ואחרי 40 דקות הוא מגיע לראש הפשע המאורגן באשדוד. דברים חמורים שאתה אומר. אני אחראי עליהם. ואז האיש פוגש את הקליינט שלי, שהוא מקור המידע, קצין בכיר בצבא לשעבר, ואומר לו, פתחת את הפה עלינו? אני לא מאמין במשטרה, אני אומר לכם כעורך דין, אני לא נושא ונותן עם המשטרה. הגוף שאני נושא ונותן איתו זה הפרקליטות, לא בגלל שאני לא רוצה לשאת ולתת איתם, בגלל שאני לא מאמין בהם. ואני משוב מתנצל מפני אותם אנשים שמבצעים את עבודתם נאמנה. אתן לכם דוגמה נורא פשוטה, אדון קרדי אולי מכיר אותה, לא באזור שלו, הוא לא בא מהמרכז. בתל אביב הייתה פעם יחידה מרכזית. המדור. המדור המרכזי, שם התחלתי, זאת אומרת לא שם, בתקופה הזאת התחלתי את הקריירה, שנות סוף ה-70. הם ידעו כל מה שקורה בין הרצליה בצפון לבין גבול הגזרה של סוף חולון, דרום. הם ידעו, ב-90 ל-100 הם ידעו. באחוזים גבוהים הם גם הצליחו לפענח את המקרים. העבריינים פחדו מהם, העבריינים חשבנו עליהם. זו הייתה יחידה לא גדולה. היום אנשים לא מחשבנים למשטרה, לא רואים אותם מול העיניים. הם חלק מהעבריינים, אני אומר לכם, הרבה יותר מתוחכמים מהמשטרה. הם בשני צעדים לפחות, במקרים רבים לפני המשטרה. המשטרה מכבה את השריפות, היא לא יוצרת פסי אש נגד שריפות. זה המצב היום. עכשיו, במערכת שאני מופיע בה, זאת אומרת, מערכת בתי המשפט, היא הולכת בצורה מדורגת. הפרקליטות יודעת שהמשטרה לא טובה. היא יודעת שהמשטרה לא טובה. אז היא מגבה אותה. איך מגבים אותה? שמקבלים תיק חקירה ורואים שיש בו יותר חורים מרשת, אז עושים השלמות חקירה, עושים רענון של עדים, שזה לפעמים על הגבול המסוכן של הדברים. עכשיו, בתי המשפט יודעים שהמשטרה חלשה, והם מגבים את העניין הזה משום שיש פשיעה, ויש פשיעה במדינה הזאת, פשיעה קשה. אתם לא יודעים, יש אזורים שהמשטרה לא רק שהיא לא קיימת, אלא שקיימת מערכת חלופית של עבריינות, שהיא מנהלת שם את העניינים. תיכנסו לג'לג'וליה, תיכנסו לגבעת אולגה, תיכנסו לעוד מקומות. המשטרה שם לא מנהלת את העניינים. מי שמנהל את העניינים שם זה פשע, זה בוררויות, זה אנשי שם וכוח של, לא של המשטרה. ואני חושב, אם אתה שואל אותי, שאין דבר שאי אפשר לפתור אותו. איך? תראה, משתחררים שנה על שנה מיחידות קרביות ויחידות אחרות בצהל, בחורים, שאני מצדיע להם. עם חלקם נלחמתי במלחמות, חלקם בשעתו, כשהייתי בתל פחר ובגולני, הייתי אחד מהם. ביום הכיפורים, כשהייתי איש סיירת שריון, נלחמתי עם הטנקיסטים הצעירים. האנשים האלה לא מגיעים ברובן למשטרה. קח את האנשים האלה, תן להם אפשרות ללמוד, תן להם תנאים, תן להם תקווה, יהיה לך משטרה טובה, אבל זה לא מעניין אף אחד. זה לא מעניין אף אחד. למה? כי לא בונים פסי אש, נגד אש, מחבים שריפות, ובין לבין מתקוטטים על תפקידים. איזה משטרה יש לנו, שפתאום נולדים רבנים שמעולם לא היו רבנים, שקנו את התואר שלהם, והם שוטרים, ריבונו של עולם. אתם מבינים עכשיו את כל העשרות או המאות האלה, השקרנים והרמאים, ממשיכים בתפקיד שלהם. אז אם הוא פה שיקר בשביל לקבל כמה לירות, אז מה, אז הוא שוטר פלס? תראו, אני אסיים, אני אתן לכם דוגמה. רק אני חייב להעיר משהו, ואתה מתפרנס מזה. אני, תראה, בוא, תקשיב, יש לי מקצוע אחר, אני מסגר ורתח. איך אומרים, ואני לא, אני היום גם לא עובד לפרנסה. האמן לי, אני חי טוב מאוד. ואם אני צריך להתפרנס מזה, אני לא רק מתפרנס מזה, זה מעניין אותי,
זה ציורי, אני נהנה מזה, והתחום שלי הוביל אותי לקצות עולם. ממדעין, קולומביה, דרום אפריקה, אמסטרדם, ארצות הברית, גם לשם הגעתי במסגרת התפקיד. אבל אני אסיים ואני אגיד לכם רק דבר אחד. אני בין השאר חוטא לפעמים, ואני מופיע במוסד שיפוטי שאני בטוח שרובכם לא מכירים ולא שמעתם, שקוראים לו בית הדין של המוסד לתפקידים מיוחדים ושירות הביטחון הכללי. אתם לא מכירים. שני המוסדות הללו, כשיש איזשהו פלטה או איזשהו כביסה שצריך לחבס, לא מביאים אותה לערכאות הרגילות. יש שופט מחוזי בשם מודריק, ויש נציגים מסוימים מהמוסד ומהשבת, ושם, ויש עורכי דין שמורשים להופיע, אז גם זה שנהנה וחי מהם, הוא מורשה להופיע שם. ואני הצגתי פעם אדם בדרגה די בכירה בשירות הביטחון הכללי, שהוא שאל לחוץ לארץ, זה לא משנה על מה, אני גם לא יכול להגיד לכם, אבל מצא חן בעיניי התייחסות של ראש השבק דאז. והוא אמר דבר נורא פשוט, זה לא משנה אם הייתה פלטה או לא הייתה פלטה, אם האיש אחראי או לא אחראי, לי מספיק שהוא שיקר בדרך ובאופן שהוא ניסה להוציא את עצמו מהעניין, ואני, בגוף שאני אחראי עליו, לא רוצה שקרנים. זה לא קורה במשטרה. ובזה אני סיימתי לפי שעה. לפי שעה. אתה יכול לשמור את המיקרופון. המפכ"ל לשעבר קרד, אני רואה שאתה... לא, אתה רואה בדיוק, אתה רואה שאני ככה... כן, אתה נע באי נוחות בכיסא שלך. טוב, תראה, אני אגיד לך את האמת ככה. קודם כל, שהזמינו אותי לכאן, אז לא אמרו לי אם אני מהגנה או מהתקפה. אז לא ידעתי למה לבוא. עכשיו, אני יכול לעשות את זה, את שני הצדדים אני יכול לעשות, גם את ההגנה וגם התקפה. כמי שמכיר את המשטרה טוב, את מה שנאמר פה בהתקפה, הייתי עושה, לא יודע אם ככה, בכזאת כישרון, אבל לפחות בצורה הרבה יותר הוגנת ממה שעשה עורך דין רובינשטיין. ומכיוון שיניב עוד לא דיבר, ומימין דיבר מנחם, וזה לא כוחות קהילה פה לבד, אז אתה מצרף אותי עכשיו להגנה, ככה בעל כוחך. אז אני עכשיו בהגנה, ואני אגיד כמה דברים. תראה, כבוד עורך דין רובינשטיין. את הכבוד נעזוב. את הכבוד נעזוב, אז בסדר. אז אני אגיד לך ככה, תשמע. בהנחה שמה שאמרת זה נכון, אז אם יש כאלה שלפעמים יש להם שגיאות כתיב, ויש כאלה שמתרועים עם עבריינים, ויש כאלה שהפרקליטות לא אוהבת, אם תחליף את המילה של שוטר עם עורך דין, זה בדיוק אותו דבר. אני מכיר עורכי דין שיש להם שגיאות כתיב. אין לי בעיה. רגע, אני מכיר עורכי דין שיש להם שגיאות כתיב, אני מקביל עורכי דין שמתרועים עם עבריינים, ואני מכיר גם עורכי דין שהפרקליטות לא אוהבת את העבודה שלהם. אבל הם לא שוטרים. רגע, אבל בוא אני אגיד לך מה ההבדל, תשמע. אני, לפני מספר שנים, כתבתי ספר. הספר שכתבתי אותו, שוכנעתי לכתוב אותו בעיקר מסיבה אחת, לא רציתי לכתוב אותו. כי אחרי שפשטתי את המדים ופיקדתי על המשטרה, הגעתי למסקנה, כשידעתי אותה גם כשלבשתי את המדים, אבל התחזקה בי עוד יותר שהתאזרחתי, שהמשטרה היא לא גוף מושלם, המשטרה היא גוף שעושה הרבה טעויות, אבל הפער שנוצר בציבור בין הדימוי והתדמית שלה לבין מה שהיא שווה באמת, הוא יותר מדי עמוק, הוא לא הוגן, והוא לא הוגן כלפי אותם שוטרים, כמו למשל השוטר זידן הדוזי, שאיבד את החיים שלו כדי להגן על החיים שלך בבית הכנסת בארנוף. ולכן כשאתה מדבר, לא, התחלת, אז תן לי. אתה, תן לי. אני אמרתי, חייבת אותי להגנה, מה שנקרא בהגדרה. תראה, המשטרה היא 30,000 שוטרים, היא משטרה שעושה מאות אלפי פעולות ביום, והיא לא עושה פעולות שאתה אוהב אותן. תראה, אתה יודע מה ההבדל? חשבתי שאנחנו מדברים על תדמית המשטרה, אז הייתי אולי מנסה לבוא ולהגיד לך שהבעיה הכי קשה של המשטרה זה התדמית שלה, וכנראה הגעתי למסקנה שלא יעזור שום דבר. זה מוצר שגם אם תביא את יועצי השיווק הטובים ביותר, ולא תקים גם שתי חטיבות דוברות במשטרה, כנראה שב-DNA, בהגדרה, by definition, אי אפשר לטפל בדימון שלה. אבל, תקשיב, אתה יודע מה ההבדל בין צבא למשטרה? בוא אני אגיד לך מה הצבא בין צבא למשטרה. הצבא, ואמר את זה השר, זה כולנו. זה הילדים שלנו, הנכדים שלנו, השכנים שלנו וכולי. המשטרה זה הם. זה אותו אחד שנפגשת איתו בדרך כי לא חגרת חגורת בטיחות והוא רשם לך דוח. זה אותו אחד שפגשת אותו כי דיברת בפלאפון והוא רשם לך דוח. אז קודם כל זה הם, זה לא אנחנו. אז קודם כל אם עושים תקלה, אז יאללה, בוא נסגור איתם עכשיו חשבון. כמו ילד כפות, ועל זה ניתן לו עוד אחת כדי לעבור בדרך. המשטרה זה גוף שיש בו 30,000 שוטרים, שגם אם חלק מהם חוטאים, ואני מכיר מקרים יותר קיצוניים, אתה יודע מה, אני יכול להגיד לך שאתה לא נתת את הדוגמאות הכי קיצוניות, יש יותר קיצוניות. זה לא אומר שזה מלמד על הכלל. ההבדל בין הצבא למשטרה, שבצבא, כשמישהו טועה, אז הכותרת בעיתון היא ככה,
דוד הנחלאוי, המחלקה מגולני, צוות מגבעתי ופלוגת צנחנים. כששוטר אחד עושה טעות כי הוא לא עונה למוקד 100 או כי הוא נותן סתירה למישהי שעוברת בחצייה, הכותרת זה משטרת ישראל, המפכ"ל. אין הבחנה בכלל בין הפרט לבין הכלל, מה שלא קיים בצבא. עכשיו, יש עוד בעיה אחת למשטרה שהיא סובלת ממנה, וזה בעיה שהיא כבר... זה, והשאלה שאתה צריך לשאול, זה לא על השוטר. תשאל את השאלה, כאזרח שאכפת לו, למה בעצם כל כך הרבה זמן יש לנו משטרה שהתחלפו במפכ"לים והתחלפו בקצינים וכו', והיא בכל זאת לא נמצאת רוב הזמן בתדמית כל כך גדולה. אתה יודע מה עדיין נמצאת בתדמית גדולה? דווקא שהיא עושה את המשימות שהן לא משימות שהיא צריכה לעשות. תראה לאורך ההיסטוריה איך תדמית המשטרה הייתה גבוהה, שהיא התעסקה במשימות לאומיות שגופים אחרים לא הצליחו לעשות אותם. והאבסורד הוא שדווקא במשימות שאתה מתעסק איתם, לפעמים כנראה היא נכשלת. אז כמי שהוא חי במדינה הזאת, במקום לבוא ולהגיד שכל המשטרה היא כזאת, בוא נשאל את השאלה ונדון בה, מה מביא אותה לעשות את זה, ומה אפשר לתקן, ולא לבוא ולהגיד, תשמע, זהו, זו משטרת ישראל. את ההנחה הזאת, ההכללה שלך, אני לא מקבל. אני מקבל את העבודה שבמשטרה יש אנשים, ואנשים טועים, ויש מה לתקן, אבל כשאתה מסתכל על הסך הכל הכולל, אתה מסתכל על מה שהמדינה ומה הממשלה מטילה על המשטרה, אז בסופו של דבר יש לנו משטרה לא רע, גם בהשוואה למדינות אחרות בעולם. יש לנו משטרה מאוד מאוד לא טובה, ואני אחראי, אני אומר את הדברים באחריות, באמת, זה לא כך הוא הדבר. אי אפשר לזרוק את הדברים, ואתה יודע שבתקופה שלך שמפכ"ל הראה בדרום, שממנו אתה באחד הפרשיות הכי מסריחות שהיו, פרשת פריניאן, עם כל הנלווים, אתה מכיר אותה, אתה יודע אותה, זה לא קורה במשטרה נורמלית. עכשיו היית הכי פופוליסט שבעולם, הרמת לי כדור להנחתה, הרמת לי כדור להנחתה, קיבלת. אז בוא נשאל עכשיו את כל הציבור פה ואותך, מה זה פרשת פריניאן? אני אגיד לך מה זה פרשת פריניאן. לא, תגיד לי מה זה פרשת פריניאן, בסיומה, לא בכותרות בעיתונים. מה זה פרשת פריניאן? נגמרה ברצח של אדם ששיתף פעולה עם המשטרה, הוא היה סוכן של משטרה, ומי שנחשד במסירת המידע איפה האיש הזה נמצא, זה גורם מתוך המשטרה שנחשד שעבד עם ארגון פשע דרומי מקומי, והיו שני קציני משטרה שיצאו חוצץ כנגד העניין הזה. אחד שלחו אותו לחברון והקפיא אותו, ואחד קידמו אותו. עכשיו אני מבין מאיפה אתה בא, בסדר. מה זה מאיפה בא? אני אגיד לך מאיפה אני בא. מהצד של קרמשטיין? אני נולדתי פה, אני, הוריי בנו קיבוץ, אני הייתי פה, אני, איך אומרים, אני מלך הארץ. אני שירתתי בגולני, אני הייתי סיירת שריון, אני מתנדב לכל מיני דברים, אני לא מקבל כסף, אני אפילו מבקר מטעם המשרד לביטחון פנים בבתי הסוהר, שזה מוגלה ורעה חולה אחרת. שאנחנו לא דנים בה היום, ואני רואה את הדברים שקורים שם, ואני רואה את השחיתויות שיש שם. תפסיקו. תפסיקו, רבותיי, הציבור לא מאמין במשטרה. הציבור פותר את הבעיות שלו בצורה אחרת. אדם שפורצים לו לדירה, הוא כבר לא מזמין יותר משטרה. מה אתם מדברים בכלל? אוקיי, עורך דין רובינשטיין, הדברים שלך מאוד ברורים, ואני רוצה... לנשום קצת ולעבור להילה חמו שהיא דוברת מחוז תל אביב של המשטרה, שזה המחוז שאני מסקר אותו, והמחוז בעיניי עם הכי הרבה אקשן פלילי. סליחה, רק דבר אחד, אם אתה מדבר, היה פה איש מודיעין של המשטרה שחשף 50 מודיעים, 50 מקורות של המשטרה. לא מזמן נרצחו אנשים באזור ראשון לציון וחולון, בגלל שרשימה של מודיעים הגיע לעולם התחתון. אתם מבינים מה זה? אתם מבינים מה זה? שאדם שמוכן לגלות אזרחות טובה בין מכל מיני סיבות, מדליפים את שמו, הוא נרצח, וזה לא אחד. אז אני יכול להאמין במשטרה? אני אגיד לך דבר אחד להבדיל, תשמע. אבל קצר, כי אני רוצה את הילה, ואז אפשר להמשיך. כשהייתי עורך דין צעיר, היה בלש משטרתי שאני מצדיע לו. ומהשטח, מאזור זירת יפו, ששם התחלתי, הייתי מקבל דיווחים שבכל חיפוש בין הסדינים היו שמים דולרים, היה נעלם, 100 דולר, 200 דולר, אתה עושה הצלבות, מי עשה את החיפוש, בינגו, אתה מגיע לבן אדם. ואני פוגש את האיש הזה בבית משפט, ואני אומר לו, בוא תשמע מה שיש לי לומר ואל תגיב, תפסיק עם זה, תפסיק עם זה. האיש הזה הוא מעבר לדרגת סגן ניצב היום, אתה מבין? לא רצתי למחש, משום שחשבתי שהוא שוטר טוב, והוא שוטר הגון, והוא אכן כזה, אז הוא עשה טעות. אז אנחנו גם יודעים מתי מעבירים דברים, ומתי לא מעבירים דברים. אוקיי, אילה,
תראי, את שומעת את הביקורת של, של עורך דין רובינשטיין, ומן הסתם את מתמודדת גם עם ביקורות של, של עמיתי כאן יניב קובוביץ' ושלי ושל עיתונאים אחרים. איך את כדוברת מחוז מאוד מאוד גדול במשטרה, נזכיר לכם פרשת הברנוער, קרה במחוז הזה, לא בתקופה שלך, צריך לומר, אבל איך את בכל זאת מנסה לשפר את התדמית, כי אנחנו יודעים שיש פה בעיה של תדמית. גם קראתי, הסכים בחלק מדבריו שיש פה בעיה של תדמית, הוא גם אמר שלדעתו לא משנה מה תעשה, לא תשפר את תדמית המשטרה, ובכל זאת זה התפקיד שלך, בשביל זה משלמים לך כסף. לגמרי. רק מיקרופון. קרוב יותר. שומעים אותי. קודם כל שלום לכולם. אני אכן דוברת מחוז תל אביב מזה 4 חודשים. לפני כן הייתי דוברת מחוז מרכז. אני לא מתכוונת לשבת להתגונן מול הדברים שעורך דין ציין. אני גם לא אגיד שחלקם לא נכונים, אבל אני גאה במדים שאני לובשת, אני גאה בגוף שאני משרתת בו. אני חושבת שמשטרת ישראל עושה עבודה קשה מאוד, שהיא לא מובאת לציבור. עובדתית יש אסימטריה בין איך שהישגי המשטרה לבין הקרדיט שהיא מקבלת, ואני לא אומרת שבאמת אין אנשים שהם נופלים ומועלים בתפקידם, כמו שבכל גוף. אבל דין צה"ל ודין המשטרה זה לא אותו דבר. אנחנו רואים שהכתבים של, של הצבא שמשרתים בו מיטב בנינו, לא מקבלים את אותו קרדיט שמשטרת ישראל, שהיא באה בציבור יומיומי, כמו שהמפכ"ל לשעבר ציין, החיכוך היומיומי, תפיסת גנבים, המתן דוחות, כל הדברים האלה שזה לא הכי סימפטי לאנשים. ולכן אני חושבת שהפער שנוצר בתדמית של המשטרה נולד מהדברים האלה. בכל גוף יש סורחים, לא מזמן נתפס עורך דין שגנב את הכספים של אישה בשואה, נתפס עורך דין שקיבל 50,000 שקל וצולם במסעדה. הסיקור על, על אותו סקטור והסיקור על המשטרה הוא פחות מן, לא שאני אומרת שמותר לשוטר ולאיש חוק לעשות את הדברים האלה, אבל אני אומרת שזה קיים באותו מצב, וגם השאלה ששאלת את כבוד השר מקודם על הניצב הזה עם הפקידה הזו, זה קיים בכל מקום, זה לא קיים במשטרת ישראל בלבד. יניב קובוביץ', אתה נמצא בעצם באמצע, בין עורכי דין לבין השוטרים, בעצם באותו מקום שאני נמצא. אנחנו הרבה שנים ביחד מלווים את, את משטרת ישראל, אבל אני חושב שאתה יצרת לעצמך תדמית של עיתונאי שמאוד נושך את המשטרה. האם אתה חושב באמת שאנחנו קצת לפעמים מגזימים העיתונאים וחוטים לתפקידנו, וכמו שאילה אומרת, העיתונאים הצבאיים יותר נוטים לפרגן לצבא ולתת להם כותרות חיוביות, לעומתנו שפשוט חופתים במשטרה בכל הזדמנות שיש לנו? נשכנים. נושכים, חופתים, מה שאתם רוצים. טוב, אני חושב שקודם כל, אני חושב שאותי דווקא מטריד, אם אני מתייחס למה שאמר עורך דין רובינשטיין, אותי מטריד הדברים שהם לאו דווקא הדברים הפליליים, זאת אומרת, אם יש איזה איש מודיעין ששרח, או איש משטרה ששרח, ואנחנו באמת, כמו שהוא נתן את הדוגמאות, סימן שאנחנו מכירים וזה עליו והוא צף, זה פחות רלוונטי, פחות, זאת אומרת, זה חמור מאוד, אבל מטפלים בזה, לפחות מנסים לטפל בזה. אני דווקא, מה שמעניין אותי זה דווקא השיטת עבודה בדרך הישר של המשטרה, איפה שאין את הנושא הפלילי וללכת על הקצה. אני חושב שכל תפיסת המשטרה כארגון, אוקיי, ובואו נתחיל מזה, כמו שהציגו אותי פה, כמי שבאמת בועד במשטרה, חשוב לציין שהמשטרה גם עושה דברים טובים, יש אנשים שנותנים את הנשמה שלהם בשביל המשטרה, בשביל שאנחנו נוכל לחיות פה טוב. כארגון, הוא ארגון בעייתי. אם אני, אפשר לקחת את זה אגב להרבה דברים אחרים, אתה יודע, אנחנו מדברים פה על, דיברנו על דוחות, על דברים כאלה, אבל אני חושב שאנחנו לא מקבלים כאזרחים את השירות שהיינו מצפים ממשטרה בישראל. ופה לדעתי הבעיה, לא דווקא באותו באמת חילה שהעביר רשימת, אנחנו יודעים שעכשיו נתפס איש מודיעין שהעביר באמת רשימה של אנשים לארגון פשיעה. זה מקרה חמור, זה צריך להיות מטופל בדרכים אחרות. לי יש בעיה, לדוגמה, עם סמים קלים, אוקיי? סמים קלים, אני לא אכנס פה לאקססות שלכם בערב, מה כל אחד, אבל צריך להבין שמשטרת ישראל פותחת בערך 22,000 תיקים, 23,000 תיקים. כל תיק כזה עולה למדינת ישראל 2,700 שקל בממוצע. חוקרים, לוקחים, בית משפט, מחזירים. 70% מהם, חבר'ה, זה אנשים שהם לשימוש עצמי, כאלה שישבו... זה משהו בסחר, יניב, אתה יודע שאתה... לא, 313 תיקים, מתוך 23,000 היו על סחר. זאת אומרת, אתה רואה ארגון כל כך גדול שאמור לשמור על החיים שלנו ולהיות בשבילנו בכל מקום,
מתעסק בזוטות, בדברים שהם לא רלוונטיים, שהם לא מגיעים לבתי משפט. אני חושב שפה, מבחינתי, זה הרבה יותר חמור בתפיסה של משטרת ישראל, בשירות שהם מעניקים לנו. פחות אותו סוכן מודיעין שבאמת עבר צד. זה לדעתי הבעיה במשטרת ישראל בגדול. נתתי דוגמה של הסמים, אבל זה יכול להיות הרבה דברים אחרים. ב-2011 הגענו לזירה ברמלה, על הדהר. בחורה שהגישה תלונה, בחורה ערבייה מחיפה, שהלכה למשטרה, הגישה תלונה, אמרה, תקשיבו, יש בחור שמאיים לרצוח אותי. אז לקח את זה מפקד התחנה, גנז את זה מסיבה כלשהי, כי הוא קבע שזה לא, אין שום עניין לציבור, ואז אנחנו רואים שאחרי 3 חודשים, ירו בה בצומת. הוא באמת בדק אם יש פה עניין לציבור, הוא באמת בדק את זה. אני אומר לכם שסביר להניח שהוא היה עסוק באיזה סטלן אחד, שעכשיו הוא לקח לו את קצת כססה, ועל זה הוא התעכב, והוא לא ניסה להציד את תעל הדייר. מה זה כססה, אתה יודע? כן. לא, אני אומר, פה לדעתי, זה המחלה של המשטרה, לדעתי, החולה, לא המחלה, אלא החולה הרעה של המשטרה, לאו דווקא בדברים הגרנדיוזיים שבאמת, זה באמת צריך לטפל בזה. אבל עזוב אותך, אוקיי, אבל עכשיו שאתה הולך הביתה בלילה ואתה הולך לישון, אתה מרגיש שאתה תשלם עם כל הפרסומים שלך, או שאתה מרגיש שבאיזשהו מקום, אני יודע מה אני פרסמתי, אתה יודע, אני לא לוקח אחריות על מה שהתקשורת פרסמה, על מה שאני פרסמתי, אני שלם לגמרי מה שאני פרסמתי. אין לנו בעיה עם מה שאני מפרסם, אנחנו לא... אני חושב שיש לכם בעיה מאוד גדולה עם מה שאני מפרסם. אגב, בניגוד למה שחושבים... אני חושב שהוא הוחרם באיזושהי תקופה על ידי דוברות המשטרה, יניב, תקן אותי אם אני טועה. הייתי גם במשטרה וגם בתל אביב. בבחור, לא. היה, הוציאו הודעה שבעצם לא רוצים יותר להתייחס לכתבות, ולא רוצים לדבר, המפכ"ל ביטל את המנוי לארץ. הייתי מוחרם, גם אם לא לקחו לי את הביפר, הייתי מוחרם באיזושהי צורה, כי המשטרה הבינה ש... אגב, זה רק, עוד הפעם, זה גם התמודדות לא נכונה עם העניין הזה, כן? ועכשיו אני רוצה להגיד עוד דבר, המשטרה תמיד באה וטוענת, אין סימטריה בעצם בין מה שאנחנו עושים. צריך להבין, משטרת ישראל שילמה 2 מיליון שקל בשנה שעברה למכון רן, זה מכון בינלאומי, 2 מיליון שקלים, שהוא בעצם מה הוא עשה? הוא לקח את חצי השנה הראשונה של שנת 2012, כל כתבה ברדיו, בטלוויזיה ובעיתונות שעלתה המילה משטרה, הם לקחו את זה, אוקיי? שמו באיזשהו בנק שיצר 6,000 כתבות. מתוך 6,000 הכתבות, 18% מהם היו כתבות שליליות. כל השאר היו או כתבות אינפורמטיביות ענייניות או חיוביות, חיוביות אובר, זאת אומרת, כמעט יחצנות. זאת אומרת שאנחנו מדברים על 18% מתוך התקשורת שהיא שלילית נגד המשטרה. ועדיין המשטרה לא מצליחה לשנות את זה. עכשיו, אני בניגוד לקרדי חושב שכן אפשר לשנות את זה, כי בארצות הברית יש... אנחנו מדברים פה על 18%, אנחנו מדברים פה על 18% מהנפח התקשורתי, שהוא שלילי. 18% וואחד 18%. רק קראתי מיקרופון. אתה עם כל... אי אפשר לשנות את זה דרך פעולות של דוברות ויחצנות, אלא דרך שינוי המוצר. זה התכוונתי שאפשר נכון, כי אתה לא יכול לקחת את הדוגמה, אני מניח שבין הכתבות הטובות היה המפכ"ל הגיע לאדלוידה ופגש ילד שהתחפש לשוטר והתחבק איתו, שזה מקסים, אבל אתה לא יכול להשוות את זה עכשיו לאמא עם 2 ילדים שלא הגיעו לאלפואה ורצחו לה את הילדים למרות שהיא התקשרה והתלוננה, ואתה, איפה אתה יכול לשים את זה? באיזה משקל אתה יכול לאזן בין הסיפור הזה לסיפור הזה? אני לא מנחה פה, אתה דרכו. יש פשע, מסכימים שיש פשע, יש ארגוני פשיעה, אני אומר לכם, יש. בוודאי שיש. רק דקה, תשבו יום אחד, אתם סטודנטים, תיכנסו לעולמות המעצרים של תל אביב, ותראו איזה עלובי נפש, איזה עלובי חיים מביאים להערכות מעצר. לא מביאים את האנשים שצריכים... כמה בהם נשלחים בכלל למוסדות פסיכיאטרים, הם אפילו לא... אתה יושב, אתה אומר, יא אללה, במה המשטרה מתעסקת? את מי היא מביאה? בשביל להראות נפח? בשביל להראות פעילות? ואתה יודע, אני מכיר את העולם התחתון. לא שאני לא מכיר אותו. אני 38 שנה, אני רואה דברים ברחוב שאו שיש בלש מעוקצה רואה אותם, או שאני רואה אותם. אני רואה מתי תחנת סמים עובדת, אני רואה מה קורה. אני מכיר את הדברים. לא, אבל אני חייב להגיד... אנשים האלה לא מגיעים כמעט לבתי משפט. אני חייב להגיד משהו רגע ביחס לעורך דין רובינשטיין, שהוא, אני מכיר את זה, שמתרפקים על העבר, על איזה משטרה טובה הייתה פעם. לא אמרתי. בוא, אתה אמרת שביפו פעם, מדור. קטנה ידעו.
צריך להבין שהיחידה הזאת עבדה, שהיא בעצם דרכה לאנשים עד שהם הודו. אנחנו לא רוצים לחזור למקומות האלה. אנחנו רוצים כן, כן יותר זכויות גם לאזרחים, גם לחשודים, גם לנחקרים וגם לקורבנות. אנחנו לא רוצים לחזור לתקופות של שנות ה-60 במדור תל אביב. הם ידעו דברים בדרכים שהם באמת, היום אי אפשר לחשוב בכלל, אני לא חושב, יותר מזה. היו מפרקים, בקיצור. אם רובינשטיין היה מקבל את אחד הנחקרים האלה בשנות ה-60 היום, הוא היה מפרק את המשטרה בבית המשפט. הוא היה מפרק אותה. ולכן זה יותר בעייתי, וזה טוב שזה בעייתי. אוקיי, יש לנו שאלה שם, ואני רוצה שאת תשאלי רק בקול רם. ולמי? יש לי שתי שאלות לילה. מעולה. ראשים זה בדייש. לא, אז אין דבר כזה מתמקדים ומשהו ולא מסביב, אבל אני יכולה להגיד לך שיש לנו התמודדות מול בתי המשפט והענישה שאנחנו מקבלים בבתי המשפט, שזה לא עולה פה מאף כיוון. את לא עונה לי על השאלה, אני שאלתי על ארגוני פשע. כן. בוודאי שאנחנו עובדים עם ארגוני פשע. הוא פשוט מימר מרכז, אז זה... ראש ארגון פשע, לבנת חבלה בידיים, הוא בא להתקין, רוצה לשים את זה נגד מתחרה שלו. שלושה שבועות עובדים על זה. כמה קיבל? פחות משנתיים. כנראה שהראיות שלכם היו בתחת. מולו. אמא, קודם כל... לבנה הייתה לו בידיים. למה אנחנו מאשימים את השופטים? לא מאשימים. קודם כל, הלבנה הייתה מופלת עם שלט, והכל, אז למה אתה מדבר? תקשיב, בוא. אני סיימתי עכשיו תיק רצח, אם אתה כבר גורר אותי, ששתי חברות הסתובבו אחת ליד השנייה במטרה לחסל אנשים אחת מהשנייה. תקשיב, נוסע רכב, והמשטרה יודעת שהולך להיות רצח, היא מצליחה יום לפני כן להתקין משדר באחד מהרכבים, ואתה שומע כל מה שקורה שם. אומר לו, הנה הם, אני מוציא, תח, אני הורג. הם יודעים שיש לו נשק, זה כמו שקרה בחוף בת ים, הם לא עושים שום דבר בשביל למנוע את הרצח. וקרה רצח, אתה יודע למה? כי הם לא רוצים למנוע את זה. כי הם האחרונים שמגיעים לקטטות שמתחוללות, חלק מהם. בוא, עזוב אותך, אתה איזה פרופוגנדה מה שאתה אומר. פרופוגנדה של מי? למה פרופוגנדה? למה, אני נציג הממסד? למה פרופוגנדה? אתה יכול להגיד, תראה, תקשיב, אני עתיק אצלי במשרד. עתיק אצלך. ותקשיב, העתיק הזה נסגר בהסדר טיעון, שרוב האנשים לא עמדו על רצח, תעזוב. אתה אומר באמת מה יש בתיק. ואתה אומר כותרות מהתיק. אני לא רק שאני אומר את האמת, אני חתום על זה, ואני אחראי על זה. אמרת שהמשטרה מטפלת בעלובי החיים. מה לעשות שמי שפורץ פה לבתים של אנשים, זה לא ראש ארגון פשע, זה עלובי החיים. אתה טועה. אתה טועה. מי שפורץ לבתים של אנשים, בוא אני אתן לך דוגמה, תסלח לי. זה עלובי החיים. ומגיעים אליי... לא נכון. ואני לא טועה, ארגוני הפשע זה ארגוני פשע ויש יחידות מיוחדות במשטרה שמטפלות בארגוני פשע ואתה לא רוצה לחזור למה שהיה בשביל תקשיב תקשיב, קודם כל מי שמבצע פריצות בוא, אתה רוצה ללמוד משהו אז תלמד תראה, יש פריצות שהן סופר פשע חכם שמבוססות האמת שיש משהו בדבריו, עורך דין רובינשטיין. טוב, עזוב.
אין ספק. סליחה רגע. דורון, דורון, אפשר להגיד משהו שנייה? כן. שנייה אחת, רובינשטיין. שנייה. צריך להבין, אני לא יודע אם השמות האלה אומרים לכם משהו, אבל צריך גם להודות ולהיות עם יד על הלב, שאנחנו יודעים היום שרוזנשטיין מאחורי סורג ובריח, והבוטבול מאחורי סורג ובריח, והברג'יל מאחורי סורג ובריח, ואנחנו יודעים שמולנר לא רוצה כרגע לחזור מחול, אנחנו יודעים שמוסלי מסתובב, חלקם בפנים, חלקם בחוץ. צריך להבין, הארגונים הגדולים, עוד הפעם, בפנים. הם בפנים. הבעיה זה הטיפול בזרועות שעדיין עובדות פה. אין מה, אני עוד הפעם, אני האחרון שיבוא עכשיו לייצג את משטרת ישראל בכיוון. זהו, אני שם לב ש... אבל, לא, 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 אבל צריך להגיד, צריך לה... תשמעו, אי אפשר לקחת ארגון... סליחה, אי אפשר גם להגיד, לא לשקף את המציאות. המציאות היא שמשטרת ישראל, יש בה הרבה דברים רעים, הרבה דברים חולים. סדר עדיפויות, הזוי כמעט, הזוי כמעט. באמת, שאלו אנשים מה הכי מטריד אתכם, שאלו באותו סקר, אגב, של המדען הראשי ב-2012, של משרד לביטחון פנים. ושאלו אנשים, 2,000 אנשים, מה הכי מטריד אתכם? וב-70% אנשים אמרו, האלימות ברחוב. השחיתות הציבורית משהו כמו 80%, השחיתות הציבורית וארגוני הפשיעה היו משהו כמו בין 2-5% שמטריד את הציבור. אנחנו מקבלים, הרי מאיפה אתם באמת יודעים מה קורה עם ארגוני הפשיעה? זה לא אנשים שאתם פוגשים, זה לא אנשים שאתם רואים, זה הכתבות שמצטלמות הכי טוב, אנחנו עפים על זה, זה כיף לנו לפרסם את זה, זה סקסי, זה כמעט כמו לכתוב ספר או כמו לעשות איזושהי סדרה. אני אומר, הסדר עדיפויות דווקא במשטרה ובדברים, עוד פעם, אני עוד פעם מחזיר את זה, אני מצטער שאנחנו לא עוד פעם עפים, אתם מדברים איתי על מה קורה עם מולנר ומה קורה עם הברג'יל, כאילו שזה משהו שהוא באמת ביום יומי שלכם. אני שואל, אם 80% מהציבור מפחד ממה שיקרה לו מחר ברחוב, מאיזשהו ילד אלים, משיקור, משכן מטורף, זה הבעיה שלי עם המשטרה, סדר העדיפויות שם, אני הייתי רוצה לראות יותר שוטרים ברחובות, הייתי רוצה יותר טיפול הגיוני, יותר זכויות אדם, פחות להתערב לנו בחיים, שנייה, צריך להבין, משטרת ישראל הגדילה את הכתבי אישום, הם נכנסים לנו יותר למחשבים, הם מגדילים את הכתבי אישום בהפגנות חברתיות, הם נכנסים לנו בכל מסגרת, אנחנו היום כותבים בפייסבוק משהו על איזשהו שר, עמד פה השר, אמר, אני רוצה שתציר נאמנות, אני לא רוצה להציר נאמנות, מה אתה רוצה לעצור אותי? הם נכנסים לנו, היום אנחנו בהפגנה של, באמת, על יוקר המחיה, נעצרים פה עשרות, בצפון, תאהבו את זה, לא תאהבו את זה, בלי קשר לצד ימין או שמאל, 1,500 אנשים נעצרו בהפגנות בצפון. נכון, רובם ערבים, אתם רוצים, אוהבים את זה, לא אוהבים את זה, זה מספרים לא הגיוניים להפגנה. זה משטרה שמשרתת את, באמת, פחות הציבור, יותר את השלטון. זה הבעיה שלי עם המשטרה. אני לא ראיתי כתבות שלך או של הרמן על פשיעת רחוב. היום נתפסה, הנה, היום נתפסה חוליה ששדדה קשישים מכספומטים בהרצליה, אני חשוב לי מאוד שהציבור ידע שזה הפשיעת רחוב, ש-70% כמו שציינת, לא ראיתי כתב אחד שהתקשר. אז אולי הבעיה בדוברות? שמה? זה יצא. זה יצא לכולם. לא, אני שואל, יכול להיות שהבעיה היא לא אצלנו, אולי אצלכם. מה שלא מוכר עיתונים לא מעניין אתכם. כן. נעים מאוד. למה היא לא כמו המשטרה האחרת? שנייה אחת, כן, אנחנו משטרה לא כמו המשטרה הקלאסית בעולם. אנחנו משטרה שמתנהלים גם כן מול הפחד, מול הטרור, את זה אין בכל העולם. אבל בואו נשים את זה רגע אחת בצד. בואו נשים. מה מפריע לנו כאזרחים היום? זה לא ארגוני הפשיעה. משפחות הפשע מקבלות את הטיפול הנכון למשטרת ישראל, להערכתי, בצורה נכונה וטובה. הבעיה שלנו העבירות הרחוב. הבעיה שלנו העבירות הקטנות האלה שמטרידות את האימא כשהילד שלה הולכת, או הילדה שלה הולכת לפאר, או לבלות במוצאי שבת ביום שישי. אלה העבירות שמדאיגות אותנו. עכשיו, העבירות הקטנות האלה, העבירות הרחוב, קחו לדוגמת מה שעשה ג'וליאני בניו יורק. ג'וליאני בניו יורק, משהו קרה, החלונות השבורים. באו משטרת ישראל בשנות ה-90, ניסו לעשות את זה בשיטור הקהילתי. בשיטור הקהילתי קרם עור וסגידי. והתחיל לעבוד יפה, ושבו משטרת ישראל ארגונים, בגופים, עירוניים, רווחה, משטרה, וכולם ביחד, והובילו. אז גם הייתי פאדה. ואז משטרת ישראל זנחה את מה שנקרא הטיפול בפרט, בעבירות הרחוב. היא מטפלת בנושא של פחה, של פיגועים.
חבר'ה, אנחנו לא המשטרה הקלאסית. עכשיו, איך אנחנו יכולים לפתור את העניינים האלה, את הבעיות האלה? הבעיות האלה, כאשר תהיה לנו משטרה, שתהיה פחות בביקורת, אין גוף. אז אסור לעשות ביקורת? מה, אז מה אתה מציע? אני אתן להם לעבור בחושך? לא, אין גוף, שנייה. אל תשמע את המילה ביקורת, תקפוץ. לא, מה זאת אומרת ביקורת? מה? אבל בקצרה, אתה יודע, כי הפאנל פה לא פה. אין גוף היום במדינת ישראל תחת ביקורת כמו משטרת ישראל, אם זה תקשורת. אבל זה לא נכון, מה שאתה אומר לא נכון, עובדתית, עובדתית זה לא נכון, אתם סתם זורקים סיסמאות. זה לא נכון, זה לא נכון. זה לא נכון, זה כמו שאומרים היום אי אפשר לעשות כלום כי יש מח"ש. כמה מתוך התיקים במח"ש מבשילים לכתב אישום? 2%. אז תפסיקו, זה סיסמאות, זה שטויות, זה לא נכון. בוא נגיד לך בכותרת, אתה רוצה שתהיה לך משטרה כמו באמריקה. מי אמר שאני רוצה אמריקה? אני רוצה משטרה, אני לא רוצה אמריקה. רגע, חבר'ה, אי אפשר לפתוח את זה פשוט לזה, וגם יש פה סטודנטים שיש להם שיעורים לאחר מכן. מה שאני מציע זה דבר כזה, זה לסכם. ולהגיד לכם תודה, זה היה פאנל שאני מאוד נהניתי ממנו, הוא היה אינטימי יותר מבדרך כלל מפאנלים אחרים, אבל אני חושב שבפאנלים אינטימיים אפשר להקשיב יותר, אפשר לדבר יותר, וזה השיג את המטרה שלו. אז קודם כל אני באמת רוצה... וזה לא הכל עניין של פרופגנדה. נכון. אני רוצה להודות גם לאגודת הסטודנטים וגם להנהלת הקריה על האירוח, וגם לפאנליסטים שלנו. אני פשוט מציע שאם יש מישהו מכם שרוצה לשאול שאלה, את אחד מהנכבדים כאן, אתם יכולים לגשת אליו באופן פרטי ולשאול. ואם אתם רוצים לשאול אותי שאלה, אז אחרי שאני אלך לשתות כוס מים, למה אני גמור. תודה רבה לכם. מה עם אקססה?